A warm welcome to the City of Manchester Stadium for what may well prove to be the most climactic night in the 8-year history of this arena. When you wide awake, say it for goodness sake, it's gonna be great day. אתם רואים פה את המועדון אוהדים הכי גדול בארץ של קבוצת מנצ'סטר יונייטד כמובן. ישראל ירץ. כשהם התחילו בזה הם באו אליי כוותיק השבט וכאחד שניסה לפני 20 שנה לקבל סטטוס רשמי. אף פעם לא היה באמת מישהו שלקח את זה על הכתפיים שלו. אמרתי להם, חבר'ה תתקדמו, לא צריך את הקטע הרשמי. הם לא הקשיבו לי, אני שמח שהם לא הקשיבו לי, והיום יש להם סטטוס רשמי של מועדון אוהדים, וזה מגניב. הכל אהבת הקבוצה. מדהים. האמת שזה פורום שהתגבש בשנים האחרונות, וזה כיף גדול. אין הבדל היום בין אוהד מנצ'סטר יונייטד שגר בתל אביב ובין אוהד מנצ'סטר יונייטד שגר במנצ'סטר. רגע, תסתכל, תסתכל, זה מתחיל. City's going down. אני נותן 3-0 ליונייטד. חייב להגיד לך שאני לא אופטימי. מה שסיטי רוצים היום, שהמשחק יהיה מעניין. אנחנו מספקים להם את זה. אם טבס מחר ירצה לחזור ליונייטד. לא נקבל אותו. רוני נשאר ביונייטד, ומאוד קשה לנו לקבל כשהוא נשאר. אז אחד כמו טבס, יהיה מאוד קשה לקבל אותו. עד עכשיו חלש. המשחק לא חלש, ואנחנו ננצח, כי יונייטד זה יונייטד. אתה יודע מה יש במקביל למשחק הזה? לא התעניינתי כל כך. דרבי תל אביבי בגביע הטוטו. מה זה גביע הטוטו? זה כמו לראות משחק מהליגה האנגלית בהילוך חיטי. זה לא אותו ענף ספורט. ברגע שאתה נחשף לרמה הזו, לריגושים, לקצב, לכל החוויה האנגלית, אי אפשר לחזור אחורה. כדורגל העל שלנו הוא פח. יש שיר אהבה יפה שאומר שיש יפות ממנה אבל אין יפה כמוה. אתה יודע, לפעמים מתווכחים, הליגה הספרדית, הליגה האיטלקית, אז אולי יש טובות ממנה אבל אין טובה כמוה. כאילו, הליגה האנגלית זה הדבר האמיתי. תראה איזה שירים, אתה יכול לדמיין קבוצה איטלקית או קבוצה ספרדית עם כל הכבוד לברסה וריאל מדריד שיוצרת פה באז כזה מטורף. מייקל קאריק, דאבל דפלקשן. בסוף היום, ניצחון ליונייטד, זה מה שיהיה. אם לא. אין כזה דבר ואם לא. משחקים עכשיו הרבה יותר טוב ממחצית ראשונה, יהיה בסדר. ברגע שיהיה פה גול, המרטף הזה מפורק. עונה פיננסית. אנחנו נראים חרא כל העונה, וזה מה שיש. I can't stop loving you. I've made up my mind. אהדה קיימת, שמחה כבר לא. כל תחילת עונה אנחנו מתחילים חלש, אבל בקריסמס אנחנו מתחילים לפתוח פער. משחק חלש, והעונה אין הרבה כדורגל במנצ'סטר יונייטד. אין מילים, אין מילים, חבל, כאילו. כל ההכנות וכל הערב הזה, פספסת, לא? תמיד מאכזב לא לנצח, אבל זה משחק. מה אפשר לעשות חוץ מלכבוד לטוב? וכבוד שהדגל האדום יונף גבוה גבוה. במנצ'סטר אין כלם עכשיו. מסתובב בכל העיר, אין לך אפילו קרוציה לקרוא. יאללה! אנחנו גם מעבירים עונה